מה אנו רואים בתשובה של השם על שאלת אברהם, במה אדע? שעל ידי זה שיהיו בארץ לא להם, היינו שיהיו בגלות, אז אברהם כבר יהיה בטוח שהם ירשו את הארץ. ואמר, היות שאין אור בלי כלי, היינו אין מילוי בלי חיסרון, ואברהם אמר להשם שהוא לא רואה שהם יצטרכו לאורות כל כך גדולים, הנקרא ארץ ישראל. לכן השם אמר לו, על ידי זה שיהיו בגלות, ויבקשו מהשם שיוציאם מהגלות, ובמה מוציאם, זהו רק עם אורות גדולים. כי המאור שבא, מחזירו למוטב. אם כן, כבר יהיה להם צורך לאורות הגדולים.